אז למה 50-50? מדינת ישראל נמצאת בתוך מערכה אולי הקשה ביותר בשנות קיומה. כבר שבועות שכך, והאופק עוד בערפל. במבט על שולחנות קבלת ההחלטות של המלחמה, מתבהר שוב ושוב, אין 50-50. על המלחמה הזאת מחליטים רק גברים, למרות שבשטח נלחמות חיילות, מפקדות, טייסות, וכמובן הגיבורות שכבר הכרנו, ענבל ליברמן מניר-עם, רחל אדרי מאופקים, רב פקד שפרה בוכריס, והרשימה עוד ארוכה. אבל בשולחנות קבלת ההחלטות גברים בלבד. החמ"לים מובלים על ידי נשים יחד עם גברים. הרשויות המקומיות נמצאות בחזית התמיכה בתושבים והתושבות, ובחלק מהן יש כבר 50-50. מיזם 50-50 קם לפני שנה, מיד אחרי הבחירות האחרונות לכנסת. היום יותר מתמיד אנחנו נניף את החזון שלנו, 50-50, עכשיו 50-50. איפה שמתקבלות החלטות על הציבור, צריכות להיות נשים שתקבלנה את ההחלטות יחד עם גברים. 50-50 זה שיקום, 50-50 בביטחון, 50-50 זה אמון ואחריות, 50-50 זאת שותפות. וזה מה שנצטרך היום בשביל מחר טוב יותר. עכשיו 50-50, זאת המשמרת שלנו. הצטרפו אלינו.